המשחק טוב שלנו. אמרתי, האיכות תמיד יש מקום לשיפור, אפשר לראות יותר טוב, ויש לנו מקום לשפר, ואנחנו רוצים לראות יותר טוב, ונעשה הכל בשביל לראות יותר טוב. המגרש לא קל למשחק היום. עם זאת, הגענו ללא מעט מצבים. נתראינו כמעט לחלוטין את אשדוד. הם לא הגיעו בכלל למצבים, וזה משחק לא קל עם התקפה לא פשוטה. אני גאה מאוד על העבודה של השחקנים היום, של כולם. איתה ביחד. יכול לציין גם את משומר שהיה לו משחק נהדר היום. ואמרתי את זה לשחקנים, הם נתנו את הלב שלהם על המגרש, עשו עבודה, קיבלנו גול מקרי משום מקום מ-40-50 מטר, שאם לא הגול הזה יכול להיות שגם היינו רואים את התוצאה יותר גבוהה. בסך הכל אני מרוצה ממה שהשחקנים נתנו על המגרש, ממה שהם הראו היום. אנחנו מסוגלים וצריכים לשחק יותר טוב, אבל גם היכולת תבוא עם הזמן. נגיע לינואר, אם יהיה מה להודיע לגבי שחקנים שמגיעים או עוזבים, אתם תדעו את זה, תאמינו לי, אנחנו לא נסתיר שום דבר, כרגע אנחנו מגיעים רק למשחק. מעניין. מפגשים עם מכבי תל אביב תמיד היו טובים ואטרקטיביים. נעבור לבלומפילד במטרה לנצח. מכבי תל אביב בתקופה מומנטום מצוין, אבל אנחנו תמיד רוצים לנצח בכל מגרש שאנחנו מגיעים. רק היום יחזיר לנו את הביטחון, ואני מקווה ששבוע הבא ונבוא ונציג יכולת יותר טובה, ונסתכל למכבי תל אביב בגובה העיניים.